היה זה לילה לח ורטוב על ספסל בחוף הים בתל אביב. כאן, במקום בו ציפיתי לקבלת פנים, התייחסו אליי כאילו הפרעתי להם במלאכתם החשובה. הראיתי להם את המכתב שבו הזמינו אותי לעבוד בעיר הסרטים. עיר? לא קיימת. עדיין לא. במקרה הזדמן גבר שנראה כאמריקאי והציע לי עזרה, לירה אחת. לקחתי, למרות שהסכום לא הספיק לדמי הנסיעה לחיפה. שם באוהל המשותף המתינה לאשתי בחודש השביעי להריונה. חשבתי שהגיע הזמן לשים קץ לכל, או לכתוב יומן. המוות פירושו להישכח. קצת מה אני חושבת שאני לא הבנתי. פשוט לא הבנתי אותו.